פני ימין, ואז בכיכר, המשך ישר אל פונטיק. המשך ישר. בעוד 4 קילומטר, פני ימין. בכיכר, פני ימין. בעוד 100 מטרים, פני ימין. בעוד 800 מטרים, פני שמאלה. בעוד 100 מטרים, פני שמאלה, ואז פני שמאלה. בעוד 100 מטרים, פני ימינה, ואז פני שמאלה. בעוד 700 מטרים, תגיע אל גרוג הבזני בנייה. תגיע, בעוד 300 מטרים. הגעת ליעד.
בעוד 600 מטרים. פנה שמאלה. בעוד 300 מטרים. פנה שמאלה. בעוד 100 מטרים. פנה שמאלה. פנה ימינה. בעוד 100 מטרים. פנה שמאלה. בעוד 800 מטרים, תגיע אל זורגה בלבני וניה.